אהלן, כאן שירלי, מרצה להתפתחות אישית, מטפלת ומתקשרת. והיום אני רוצה לתת לכם טיפ איך להעלות את מצב הרוח שלכם ב5 דקות. כן, זה אפשרי, ב5 דקות. אז קודם כל, קצת על מצב הרוח, אוקיי? מצב הרוח שלנו קובע הרבה בחיים שלנו. איך זה קורה? כרגע המצב רוח שלי זה כמו ברדיו. יש גלים מסוימים של תדר, אוקיי? יש גלים מסוימים שהם בנמוכים ויש גבוהים, אוקיי? לפי הגלים האלו זה המוזיקה שתשמעו. עכשיו, הדברים שאנחנו מבקשים לחיים שלנו בדרך כלל, כמו פרנסה טובה, כמו זוגיות טובה, כמו הצלחה, כמו הרבה דברים שאנחנו רוצים שיתגשמו אצלנו בחיים, בדרך כלל הם נמצאים בתדרים הגבוהים. שם איפה שהמוזיקה עם הגלים האלו הגבוהים. הבעיה היא שלרוב אנחנו נמצאים בגלים הנמוכים, במיוחד כשאין לנו מצב רוח. אז אם אתם רוצים להגשים את הדברים הגבוהים שאתם רוצים, צריך שיהיה מצב רוח טוב. איך מעלים את מצב הרוח? איך עולים לתדרים הגבוהים האלו? זה מה שאני אגיד היום בסרטון הזה. אז האמת שזה מאוד פשוט. יש הרבה דרכים, אבל הדרך שלי שאני עושה אותה אישית היא מאוד פשוטה. זה ממש לקחת דף ועט ולכתוב 10 דברים שאתם אומרים עליהם תודה. אוקיי? מה שתודה עושה, היא מעלה את התדר, היא מעלה את המצב רוח. איך היא עושה את זה? בואו ניתן לכם דוגמה. מה יש כאן? נקודה שחורה. רוב האנשים יגידו שזה נקודה שחורה. העניין הוא שהתשובה היא אחרת. התשובה היא נקודה שחורה על לוח לבן. וזה מה שאנשים לא מבינים. זה מה שמוריד את מצב הרוח. שבדרך כלל שקורה דברים, ויקרו דברים, שהם לאו דווקא דברים שמשמחים בחיים שלנו, אז מה שרואים זה רק את הנקודה השחורה. מה שהודיה עושה, מה שתודה עושה, זה אומר שרואים שיש גם לוח לבן, שזה הרוב, ויש נקודה שחורה. כשרואים את החיים ככה, אז יש מצב רוח, והתדר עולה לגלים הגבוהים, וככה רצפטיביים, וככה אפשר למשוך את הדברים שאנחנו מייחלים להם, שהם נמצאים שם. אז הטיפ שלי אליכם היום זה פשוט תיקחו דף ועט ותכתבו 10 דברים שאתם מודים עליהם. זה יכול להיות על זה שיש לכם רגליים וידיים, זה יכול להיות על זה שפרפר עבר וגרם לי לחיוך, שמישהו אמר לי מילה טובה, לא משנה מה. כל דבר שמודים עליו זה משהו שעושה מצב רוח טוב, כי זה עושה את המיקוד על הדברים הטובים, וכשמתמקדים בטוב יש מצב רוח. אז זה הטיפ שלי אליכם היום. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו כדי שעוד אנשים ייהנו מהסרטון הזה. באמת זה טיפ לחיים, זה משהו שעוזר מאוד. ואם אתם רוצים עוד סרטונים כאלו, אז אתם מוזמנים קודם כל לעשות שתף. ודבר שני, אתם יכולים להצטרף אליי בעמוד הפייסבוק שלי ולהירשם כמנויים שלי ביוטיוב. אז תודה רבה לכם, תודה, ונתראה בסרטונים הבאים.